אסף קמה, בוקר טוב. טוב, עטילה, היום הראשון ללימודים באוניברסיטת תל אביב, איזה התרגשות. יש פה הפנינג, סטודנטים מסתובבים, נהנים, מחייכים. אני רואה את הדשא של גילמן, זיכרונות. איזה מקום כיפי. בואו נראה מה הסטודנטים חושבים על תחילת שנת הלימודים. סליחה, גברתי, אנחנו מוואנט, אפשר שאלה? האמת שלא, אבל... טוב, מתרגשת? שאלה. האמת שכבר לא. איזה שנה את? אחרונה. אוקיי, אז את קולית, מה שמך? יעל. מה את לומדת? מדעי המחשב וסטטיסטיקה. ואת חושבת שאוניברסיטה תעזור לך בחיים? כן. אוקיי. תודה רבה. רגע, דרך אגב, התגעגעת לכיתות או שאת אהבת את הזום? התגעגעתי לכיתות. ולדשא? גם. אוקיי, תודה. סליחה, אדוני, מה שמך? אורי. אורי, אורי מה? שטרנס. ומה אתה לומד? אני לא לומד, אני עובד פה. אתה עובד כאן, הכי כיף, בא לי, תראות. בוא נמצא עוד אנשים. סלח לי, אדוני, מה שמך? מיכאל. מיכאל, מה? אבן טוב. והתגעגעת לאוניברסיטה? את האמת, זו שנה ראשונה שלי. אז אתה צעיר, כי אתה לא מבין פה הרבה דברים. לא, פעם ראשונה. ומתרגש? מאוד, מאוד מתרגש. ממה, אחי? מלהכיר חברים חדשים. מה אתה הולך ללמוד? לחימות קקה וניהול. וואלה, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. בואו נמצא עוד אנשים. חבר'ה, מה העניינים? מה שלומך? מה שלומי? שלומי טוב, מה שלומך? מה שמך? שמי מאיה. ואת אוהבת את הזום או מעדיפה את האוניברסיטה? לא, אוהבת את האוניברסיטה. למה? יותר כיף, אווירה. כן, יש חתיכים? כן, מה שמך? אני טל, מה העניינים? ואיך זה לחזור לאוניברסיטה? כיף, וואלה, התגעגענו. לא כיף בזום. מה אתה לומד? אני מדעי המחשב ופסיכולוגיה. אז איך האווירה? איך ההפנינג? ההפנינג, לא יודע, לא הבנתי מה זה קשור לאוניברסיטה, כל מיני תיקים וצעצועים. אבל אווירה סבבה, מוזיקה, כיף לראות את החברים, כיף לבוא לשיעור עוד כמה דקות. נחמד. אז יהיה לך שנה טובה ובהצלחה. תודה, גם לכם. בואו נראה עם עוד אנשים. חבר'ה, מה העניינים? אנחנו מוויינט, מה שמך? אופר. אופר מה? בודין. מה אתה לומד? מדמח. מה? מדעי המחשב. מדעי המחשב. באמת יש צורך במדעי המחשב היום? אתה חושב שלא? אני יודע שהרבה אנשים מצליחים ללא אוניברסיטה. נכון, אבל גם צריך לבוא ללמוד, לדעתי. איזה שנה אתה? שנה שנייה. אוקיי, תגיד, מה אתה מעדיף, ללמוד בכיתה או זום? בכיתה. למה? לראות את החברים, אתה יודע. זה, מהבית זה שונה לגמרי. אתה תקוע עם עצמך, ואתה לא יכול ככה להתרכז וזה. כשאתה לומד בכיתה, אתה מרוכז, אתה בעניינים. אחלה. טוב, שיהיה לך בהצלחה. תודה. כמו שאתם רואים, הסטודנטים נרגשים לחזור לאוניברסיטה, נראה שיש פה אווירה מעולה, ווואלה, בא לי לחזור להיות סטודנט. כן, טוב, אסף, אולי התכנס קצת, הנה, אתה כבר שם, תירשם לאיזה קורס, מה אתה... תלמד משהו. האמת, נראה לי עם הציונים שלי היום אני לא אתקבל לשום דבר, אבל אני רואה פה את הדשא של גילמן. אתה יודע שבגילך אתה יכול לעשות עכשיו כל דבר שתרצה אפילו, כי כבר מגיל מסוים אנחנו כבר מספיק זקנים כדי שיקבלו אותנו לכל קורס. בלי יותר מדי ציונים. הבעיה שאני לא רוצה לעשות שום דבר חוץ מלגלוש, אז מה אני אעשה? בעיה. תודה, אסף קמה באוניברסיטת תל אביב. בהצלחה לסטודנטים. מקווה שלא יצטרכו להיות בבידודים. להתראות.